היום יום שישי, כמו שפרסמנו לכם, שתי אורחות מדהימות איתי כאן באולפן. לימור יואש מזוז, תכף נספר לכם מה היא עושה ואיך זה מתחבר אלינו, וויקה, סימפלי ויקה, ותכף אנחנו נספר לכם גם כן מה היא עושה ואיך זה מתחבר אלינו. אז קודם כל, שלום לכולם, שישי שמח. אני אגיד תודה לשדר היוצא ולילדים המדהימים שלו, אופיר, אביב, שני, תודה על העזרה, אין עליכם. ממליצה לכם לצפות באופיר או משהו מיוחד. אז ככה, אני מורן, נעים מאוד, כולכם מכירים אותי. וקדימה, בואו נתחיל בשידור המהמם הזה. לימור, שלום, מה שלומך? שלום מורן, מה שלומך? שישי שמח. לא, רגע, עוד הפעם. אדום. בבקשה, לימור, מה שלומך? שלום למורן בובלי, ליקרה, שישי שמח, מה נשמע? יופי, ויש לנו את ויקה שלנו איתנו, ויקה, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך מורן? ברוך השם, אז בואו נשמע קצת, ספרו לנו, לימור. לימור, כן. תספרי לנו מה את עושה ולמה זה מתחבר אליי בעצם לכל העשייה הזאת ומה שאנחנו רוצים לעשות פה. אתם יודעים שאני אוהבת להתעסק עם עצמי, נכון? זה לא חדש. יאללה, לימור, קדימה, בואי תספרי לנו את האוזן. אז ככה, קודם כל אני לימור יואש מזוז, נעים מאוד. אני הגעתי אליכם מחדרה הרחוקה. קודם כל כדי להביא לכם הרבה אהבה והרבה שמחה, להפוך את השישי הזה לשישי שמח, מלא באהבה, מלא בכיף. ככה, יותר קרוב, מעולה. כן, עכשיו שומעים את הקול הבאס, את האגוסטיקה, זה יפה, זה מנקה. מעולה. בגדול אני נורמולוגית טיפולית, אני מרפאה, נפש וגוף. אני מטפלת באנשים ועוזרת להם באמת לעבור תהליכים לשינוי, לחיבור, לאהבה, לחיות את החיים. אני רק רגע אעצור, כי כל מי שצופה עד עכשיו בכל הערוצים שאנחנו משדרים כרגע, שתפו את השידור, כי מי שישאר איתנו עד הסוף, אנחנו מגרילים היום מתנות, כמו שפרסמנו, ואנחנו נספר לכם עליהם בהמשך. אז קדימה, בואי ספרי לנו, לימור היא נומרולוגית, כן? מה עוד? היא נומרולוגית, אני תטא הילרית. אני, כמו שאמרתי, עובדת עם נשים, עם ילדים, עם זוגות. מה את עובדת איתם בעצם? מה את עושה עם נשים, ילדים, זוגות? זוגות זה מעניין, מה את עושה? בואי תספרי לנו, את מקבלת רק זוגות, יחידים, קהלים? אני מקבלת זוגות, נשים וילדים. זוגות, נשים וילדים. אני נפגשת לחמישה מפגשים מאוד מאוד מדויקים, לקחתי את כל מגוון סוגי טיפולים וריפויים שלמדתי. והפכתי את זה למוצר ייחודי שלי, שאני באמת מדייקת את זה בחמישה מפגשים, שאנחנו משחררים כל כך הרבה טראומות, פחדים, באמת כל כך הרבה דברים שחוסמים אותנו ולא נותנים לנו להתקדם, ומביאים מנקודה לנקודה, עוברים באמת תהליך מדהים. יפה, שזה בעצם מתחבר למה שאנחנו עושים כאן רוב הזמן. אני מזכירה שוב, כן, אני אמשיך עם זה, שהתחלתי את מועדון החמש בבוקר כדי להוביל את כולנו להצלחה בעצם, שזה אמור לשנות דפוסים, זה בדיוק מה שלימור אומרת, איך אנחנו, עוד דרך לשנות דפוסים, זה לצאת מהדפוס הרגיל שלנו ולהביא את עצמנו אל הקצה, אל הקצה הטוב כמובן. אז תכף נחזור אלייך לימור, ויקה שלום, שלום, שלום לויקה, בוא נשמע שלום. את היפה פה קצת, היא עושה לנו פה צבע, כמו שאנחנו אוהבים. ספרי לנו על עצמך קצת, ויקה, מי את, מה את עושה ומאיפה באת אלינו בעצם? אז אני ויקה, סימפלי ויקה, זה השם במה. אני באתי מלוס אנג'לס, האמת, ככה שאני... תוצרת חוץ. מקפצת לי, לא עכשיו, אבל בדרך כלל. ואני זמרת, ראפרית, ואני גם מתעסקת בעצמה נשית, בשוויון זכויות ובהגשמה עצמית בעצם. יפה. אז ויקה בעצם מביאה לנו את כל עולם המודעות, כל העולם הזה של העוצמה נשית, כוח נשי דרך המוזיקה. ויקה בת 25, נכון? נכון. אז ויקה ככה היא בוסר, שזה מעולה, כי היום, פעם רק נשים בוגרות, לא כמוני, אני לא בוגרת, רק נשים בוגרות היו מגיעות לנושאים האלה, והיום באמת כל הדור הזה של 25, קצת למטה, קצת מעל, גם כבר מתחיל להיכנס לכל הקטע של המודעות, וזה מדהים, כי היא מביאה את זה צבעוני, כי היא צבעונית בעצם, אז ככה היא יכולה לגעת באמת בקהל רחב של צעירים וצעירות, והיא מביאה את המוזיקה המדהימה שלה. אז בואו נשים שיר וקליפ רגע של ויקה, ומיד נחזור אליכם. מוכנים? I'm a girl, doesn't mean I can buy. If I have a tear, doesn't mean I cry. If I'm wrong, doesn't mean I can buy. I'm not from the group, but damn, I can
damn right, I was only 8 my head. They told me I'm a dreamer. I told them I wanna be a singer. Thought I'd have a fever. I was only 8 my head. They told me I'm dumb. I started writing my song. They told me I ain't fine. I always felt I'm never close. I had a dream to get the flow and sleep. Better we get let go when something comes and something goes by. It's mine to have. It's what I chose. Hey, bro, girl. I won't let it go. I'm here to break the stick. איזה מאממת, ויקה, אתה מאמן, ואתה מאנרגיה טובה. טוב, זאת הייתה ויקה המדהימה שלנו. אנחנו בהמשך נשמע עוד כמה שירים שלה. עכשיו אנחנו נחזור ללימור. חברים, שימו לב, לימור היקרה כאן לא סתם פה היום. היא כאן כי היא יצרה שיטה. אתם כבר מכירים, נכון? כמו שלי, אני מגישה אליכם שבעה עיקרים להצלחה, ואתם יודעים כבר שצריך להודות על הכל, כי העיקר הראשון להצלחה הוא תודה והודיה הכרת הטוב, כי בלי הכרת הטוב יהיה לנו מאתגר, אני לא אוהבת להגיד קשה, אבל יהיה לנו מאתגר לקבל את השפע. ולימור המדהימה שלנו כאן, עכשיו תספר לכם על השיטה בת חמש השלבים, וקדימה. היא פיתחה שיטה בת חמש שלבים. אני אמנם עובדת איתכם כקהל, אבל היא עובדת איתכם כיחידים. בואי תספרי לנו מה אנחנו עושים במפגש בעצם, ומה קורה בכל שלב ושלב. ככה תני לנו טעימה, שכולם יכירו וידעו כמה שווה להם לעשות את השינוי הזה, ולמה בכלל. קודם כל, אני באמת אתחיל בזה שאני חושבת שיש לנו פה זמן קצור. אנחנו חיים פה זמן מאוד מאוד מוגבל, במקסימום 120 שנה. ואני חושבת שאנחנו צריכים באמת לנצל את הזמן הזה כדי לחיות מפה, לחיות פה בשמחה, באהבה. ככל שאנחנו לא משחררים את כל הקשיים שאנחנו עוברים ואת כל הטראומות שחווינו ואת כל הדברים שלקחנו איתנו, אנחנו באמת מרגישים חסימה מתמשכת. אין בן אדם מספר בראשית שלא עבר פה איסורים וקשיים, וכל זה באמת בא ללמד אותנו שכל אחד ואחת מאיתנו זקוק לטיפול בעצמו, לטיפול בנפש היקרה שלו, כדי לשחרר את כל מה שיש לו מבפנים, את כל הכאב, את כל הקשיים, את כל הבלבלות, ובאמת לצאת לדרך בטוחה, חדשה, מלאה באמונה, מלאה באהבה, בהודיה ובשמחה. אז מה שאני עושה, אני באמת התחלתי לפני כמה שנים, התחום הראשון שהגעתי אליו היה טטיילינג, ששם באמת נפתחתי לעולם הריפוי. טטיילינג, אגב, למי שלא יודע, זה סוג של טיפול, זו שיטת טיפול בתוך כל עולם המודעות בעצם. זה לא קשור לאגב אני מתחבר או לא מתחבר, כולנו מתחברים כי לכולנו בעצם יש נשמה, לנשמה אין גיל, לנשמה אין מגדר, וזה בעצם שיטת טיפול, אוקיי? אז כן, בואי. שיטת טיפול שעובדת עם התת מודע, שבאמת שם אנחנו יכולים להיכנס יותר לעומק ולשחרר דברים באמת עמוקים מתוכנו. שורשים. בדיוק. יש באמת איזושהי אמונה, בעיקר אצלנו, שרק מי שבאמת חולה נפש, אז הוא צריך לטפל בנפש שלו. אז בטל מובטל על המשפט הזה, אני כאן כדי באמת לשים דברים חדשים על השולחן, ולבוא ולפתוח לאנשים את היכולת ואת האופציה לבחור איך אנחנו קמים בבוקר, ולבחור לחיות פה משמחה. כי הכל בעיקרון כבר ידוע מראש, מה אנחנו הולכים לעבור כאן, כל אחד יש לו את המסלול שלו. אבל איך נעבור את המסלול באמת תלוי אך ורק בנו, אם נעבור את זה עם קשיים וקשה לי ועצוב לי, או נעבור את זה בטוב, בשמחה ובאהבה. אז תכף תספרי לנו עוד על חמש השלבים. אני רוצה שויקה כרגע, כי זה מתחבר מאוד טוב, כי גם ויקה מאמינה בשחרור סטיגמות בעצם. בואי תספרי לנו באמת על האג'נדה שלך ולמה את עושה את מה שאת עושה מהמקום הזה בעצם, כן? מה שאני עושה והמקום שממנו אני באה, זה אני בעצם רוצה להביא דעה לעולם שבעצם אנחנו יכולים הכל, ואנחנו באמת יכולים לעשות כל מה שאנחנו מאמינים בו,
ובאמת להצליח, כי הרבה פעמים החברה מורידה אותנו ואת לא יכולה, וזה קשה מדי, וזה למה צריכה, לא צריך. כל מיני דעות, דפוסים, אנשים מסביב שכל הזמן מנסים להשתיק אותם, אתם יודעות למה זה גם, כן? אתם בטח יודעות. אגב, זה דרך, זה בעצם הפחדים של הפנימיים של אותם האנשים, של אותם האנשים שמנסים להגן על עצמם בעצם דרכנו. עכשיו, איך אנחנו יודעים אם זה קיים גם בנו, אם אנחנו מקשיבים לפחדים האלה? אז איך את משחררת לנו את הסטיגמה הזאת? אז מה שאני בעצם אומרת, זה שכשאתם מנסים לעלות, את יודעת, יש משפט נורא יפה שאומרים שכשאת עומדת, כשאת עולה במדרגות גבוה, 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 ככל שאת עולה יותר גבוה, הרוח נושבת יותר חזק. נכון. וזה בעצם מאוד נכון, כי ככל שאנחנו עולות ועולים ומצליחים ונהיים קצת יותר, תמיד יהיו את האנשים שיגידו, לא, למה, זה לא נכון, זה לא צריך, זה לא ככה, לא כדאי. בסופו של דבר, ההצלחה שלנו היא הצלחה שלנו. ואם אנחנו ניכשל ואנחנו לא נעשה, אנחנו היחידים שניפגע בסופו של דבר. אז לא להקשיב לאף אחד, וללכת בדרך שלכם ובמה שאתם מאמינים. התוכנית שלך נקראת להאמין, ככה שתאמינו. ובאמת, בשביל השניכם. זה מתחברות, כי זה באמת להאמין. להאמין, הנגזרת של הלהאמין שלי, זה להאמין בהשם, להאמין בעצמי ולהאמין בתהליך. סאפקוץ' מלגה, אומרים בהודית, הכל אפשרי. באמת לסגור את החסמים, את רעשי רקע. יש רעשי רקע גם מבחוץ, מהסביבה וגם מבפנים. הפחדים האלה של יואו, ואם אני לא חי, ואם אני קשל, ואם אני זה, לא להקשיב. לא להקשיב. מפחיד, לא נורא. רגע, אבל אני לא אוהבת הרבה שלילי, לא להקשיב. אפשר לקחת מהסביבה, אבל את מה שנכון לי. זה כמו שהרבה פעמים יוצא לי להיות בהרצאות, להיות במקומות, ויש איתי חברות, והן אומרות לי, מורן, אני לא באה לשיעור הזה, אני לא אוהבת את מה שהיא אומרת, לא מתחברת אליה. תראי, אם את כבר כאן, ואם אנחנו כבר, מישהו נתן לנו את הדעה שלו, אז למה לא להקשיב ולקחת רק את מה שנכון לנו? כי מכל מלמדה השכלתי. אז יכול להיות שהבן אדם הזה חושב בצורה הזו והזו, אבל משהו אחד שהוא ייתן לי ויגיד לי, יכול להרים אותי ולקדם אותי ממש גבוה. עכשיו אנחנו נחזור לויקה היקרה שלנו. יש לנו מסר מאוד חזק לאוויר, ואני רוצה שתקשיבו. ויקה, תספרי לנו קצת מה את עושה מעבר למוזיקה, ובואי תגיעי במסר שלך, ואנחנו איתך קדימה. שתפו בבקשה את השידור הזה, הוא מאוד חשוב לכולנו. ויקה, הבמה שלך. תודה רבה. מה שאני עושה מעבר למוזיקה זה בעצם, אני עושה עבודת התנדבות. עכשיו, לא משנה איפה ומה, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה נורא כזה, קצת... כל הסמים, יש בו ככה, הכל בסדר. כן, זה נושא רגיש, אבל מה שאני רוצה להעביר זה שלפעמים יש לנו, אפילו, תיקחו, יש לכם בבית, בארון, חולצה, 2-3, שלא שמתם, 3 שנים כבר לא לבשתם, כואב לכם לזרוק חולצה חדשה, קניתם, לא אהבתם. מה רוב האנשים עושים? שומרים את זה בארון, נכון? שומרים ושומרים, שומרים, מגיע סדר פסח, מוציאים החוצה. כואב לי על הבגדים. נכון. אז מה שאני אוהבת לעשות הרבה, במיוחד כי עברתי ל-LA והיה לי המון, המון דברים שלא הייתי צריכה. יש כל כך הרבה מקלטים בארץ, וכל כך הרבה, אפילו בתים קטנים שיש בהם ילדים ונוער ומשפחות ונשים וגברים שצריכים את החולצה הזאת, שצריכים את הדברים האלה, ואנחנו לפעמים, מה שאני עושה זה פשוט להעלות את המודעות שאנחנו יכולים, עם הקצת שיש לנו, אנחנו יכולים לעזור ולתרום כל כך הרבה. לגמרי, אני גם הייתי, האמת שגם אני הייתי מדריכה של נערות בסיכון, ואני באמת יודעת מתוך אחת שהייתה שם בפנים, כמה כל שקית עם כמה חולצות ומכנסיים באמת עושה כל כך הרבה שמח וכל כך הרבה טוב. ומעבר לזה אני חייבת גם לומר, שמעבר לטוב שאתם תעשו עבור האחר, אתם לא מבינים כמה טוב תעשו עבור עצמכם, כי אנחנו באמת הורגלנו לחשוב שרק מה שקרוע והרוס הולך לפח. אבל לא, כל דבר שהאנרגיה יושבת ואנחנו באמת לא משתמשים ואנחנו לא צריכים את המוצר והוא לא עושה לנו כבר שמח על הלב, למשוך, להעביר אותו הלאה. ויקה, יש לך רעיונות למי שבאמת רוצה לתרום? מה? אוקיי, מעבר לזה שיש משפחות באמת שאנחנו מכירים, אולי יש מקומות שאת יודעת שאנחנו יכולים לבוא ולשים? אני יודעת שמבחינת הנוער אני אישית נתתי לבית השנטי בתל אביב. אוקיי. זה נוער בסיכון. יש גם את מקלטי ויצו. וויצו זה מאוד נוח כי הם מפוזרים באמת בכל הארץ. נכון, כמעט בכל עיר גם. יש איזשהו, איזושהי נקודת איסוף או משהו כזה. נכון, ואם אין לכם רכב ואין לכם איך להגיע, שלחו לי הודעה בפייסבוק, תתקשרו אליי, אני אבוא, אני אאסוף ואני אבימה. נכון, זה הזמן באמת להיכנס גם לפייסבוק של ויקה וגם לאינסטגרם.
תעקבו אחריה, היא מדהימה, היא עושה יצירות מדהימות. תקשיבו, אני נכנסתי ואני עקפתי כמעט יצירה יצירה. היא ילדה מדהימה. אני יכולה לעשות חיקוי יפה שלך? כן. היא יושבת והיא מצלמת ואומרת, היי גייז, תודה רגע, תודה רגע, כן. תקשיבו, באנגלית זה נשמע מדהים, אני חושבת להתחיל לעשות לכם סרטונים באנגלית. ביקרת מדהימה, את רוצה להגיד לנו עוד, יש לך עוד משהו לחדד לנו בנושא הזה לפני שאנחנו עוברים ללימור? אנחנו לא הולכים, אנחנו יכולים לחזור עליך לגמרי. לא, הכל בסדר, אני את המסר שלי עברתי, אני, כיף לי. אז באמת, בהמשך למה שביקה אמרה, אנחנו נחבר את זה ללימור, שכל מה שיש לנו באמת, שיושב וצובר אנרגיה, זה לא צובר אבק, כן? זה צובר אנרגיה בעצם. וזה פשוט יושב שם, אני באמת דוגמה חיה לזה, שנורא קשה לי להיפרד מהבגדים שלי. באמת, אמיתי. אני אקח, רוצה אני אקח. כן, אני אעשה את זה, זה קשה לי, אבל אני אעשה את זה. ובמיוחד אני, שאני גם אני מלמדת, שכדי ששפע חדש ייכנס אלינו לחיים, אנחנו צריכים לפנות לו מקום. אז די, באמת, מה שאנחנו לא יושבים, את יודעת, ויקה אמרה 3 שנים, בלימוד שאני מלמדת, אני אומרת 3-4 חודשים, לא לבשת, די, אתה כבר לא תלבש. והשפע החדש ייכנס. אז בואי לימור, באמת חברי אותנו לזה וצפרי לנו מה את עושה בחמשת המפגשים שאת בעצם מייצרת עם אנשים פרונטלי אחד על אחד, נכון? אני מבינה? פרונטלי אחד על אחד. כרגע זה לא בקבוצות, אחד על אחד. לימור אוהבת לטפל ככה באופן אישי. אני אוהבת לתת המון המון מתנות. אבל כן, אני גם עושה הרבה נשים, כן. ובהמשך אני אעשה... אז לימור, 5 מפגשים זה אחלה, זה כיף, זה לא כבד, זה... זאת אומרת, זה זריז, זאת אומרת, אני מניחה שצריך לעשות בדיוק את מה שאת אומרת לעשות במפגשים. אז בואי תגידי לנו על זה קצת. אז ככה, באמת בהתחלה שלי באמת אנשים היו נשארים איתי לתקופות מאוד מאוד ארוכות, והגעתי להבנה שאני לא באמת רוצה שום תלות, לא בי ולא בשיח. והבנתי שבאמת יש לכל בן אדם איך לגשת אליו. יש אנשים שמעדיפים לדבר, יש אנשים שמעדיפים שידברו איתם, יש אנשים שמעדיפים את המגע, את האנרגיות, בלי מילים. ובאמת לקחתי, כמו שאמרתי, את כל סוגי הטיפול שלמדתי ומהם ייצרתי את המוצר הייחודי שלי, שבאמת, קודם כל נדבר קצת על הספרה 5, ולמה בחרתי באמת 5. הספרה 5 מבחינה נורמולוגית מלמדת אותנו שהספרה 5 היא מלאה בתנועה, היא מלאה בפרסום. זה המספר שהוא מרכז העניינים, אם תשימו לב, יש 4 מספרים לפני, 4 מספרים אחרי. זאת אומרת שבסוף התהליך הזה, אנשים יוצאים עם תיק מלא במתנות, מלא בכלים חדשים, אחרי כל כך הרבה ניקיון פנימי וחיצוני שהם עברו, והם יוצאים לדרך חדשה והבטוחה שלהם. את רוצה שאני אסביר לך על כל מפגש ומפגש, מורן? כן, בקצרה, אני רוצה שתגידי לי מה עושים עכשיו. בכמה מילים. אני מגיעה אלייך. מה יוצא לי מזה בעצם? מה אני עושה איתך הלכה למעשה? אני מגיעה אליך למפגש הראשון. איך את יכולה לעזור לי בעצם? אז ככה. אנחנו במפגש הראשון, מספר 1, שזה מראה לנו על התחלה חדשה, על פריצה דרך. כמובן שלימור, סליחה, היא מדברת על המספרים, היא חזקה בתחום הנומרולוגיה, והיא קולעת, והיא קולעת יפה מאוד, אז היא חזקה. אז כן, המפגש הראשון שהוא אחד והוא התחלות חדשות. התחלות חדשות, הרבה אומץ, פריצות דרך. במפגש הזה אנחנו באמת נכיר אחד את השנייה, רואה את הזוג שהגיע אליי, אנחנו עושים חיבור לילדה שבתוכך. עובדים באמת פנימה, מה אנחנו רוצים, לאן אנחנו רוצים להגיע. המפגש השני, שהוא כבר מראה לנו את הדואליות, את הניגודיות, זה מספר 2, עם כל מה שהוא מביא איתו, עם כל העוצמה הנשית שהמספר הזה מביא איתו, שם אנחנו באמת נכנסות יותר פנימה, משחררות פחדים, טראומות, אמונות חוסמות. בא לי לדבר קצת על המילה אמונות, אוקיי? Okay. Okay? אני אסביר לכם איך אמונה נוצרת בגוף האדם. כשאני אומרת שבא לה, פשוט זה יורד. זה פשוט יורד. קצת מתקשרת. אמונות. אנחנו בנויים מעולם שלם של אמונות, חברים. אמונה נוצרת מכך שחווינו סיטואציה מסוימת בחיים שלנו והרגשנו רגש. זה יכול להיות בכל גיל, גם כשהיינו בתוך הבטן של אמא שלנו, יכול להיות מצב, סיטואציה שהרגשנו משהו, שמענו רעש וקישרנו את זה למשהו מסוים, לדוגמה על כסף, וזה היה בזמן של ריב. ולנו נוצר בתוך הגוף מסקנה. המסקנה הזאת שכסף הוא משהו שהוא לא טוב, בטל ומבוטל, אז באמת זה משהו שחוסם אותנו, וכשמגיעים לגיל 20, 30, 40, לא מבינים למה באמת הכסף בורח מאיתנו, ולכן ברגע שאנחנו נכנסים פנימה, אנחנו משחררים את כל האמונות שחוסמות וכבר לא עושות לנו טוב, כבר לא משרתות אותנו. וזה מה שעושים בעצם באחד מהמפגשים, נכון? זה במפגש השני. במפגש השני, שזה מדהים. מדהים, מדהים, אני אומרת לכם, מניסיון, להגיע לרמה של להיזכר בזיכרונות מהעבר שבעצם תוקעים אותנו היום בהווה.
וזה בעצם מה שאנחנו עושים, נכון? כן, אבל זה לא לחזור למה שהיה כדי להיזכר בכאב, כי לא. אנחנו ההפך, אנחנו נזכרים מה היה שם כדי לשחרר את מה שהביא אותנו להאמין בזה. ואת זה אנחנו משחררים, ואז אתם תרגישו את השחרורים בגוף. ממני יוצאים כל מפגש, חושבים שירדו 2-3 קילו. זאת ההרגשה. אני חייבת להוסיף משהו, כי אני עושה את זה. את עכשיו תיארת את זה, ואני כזה, אני עושה את הטיפול הזה, אני מכירה את הטיפול, וזה מדהים. זה מדהים, כי את מגיעה לדברים, ואתם רואים דברים מהילדות שלא זכרתם, שלא היה לך מושג, ופתאום הדברים, הרי התת מודע מורכב מהמון המון מרכיבים שונים ומזיכרונות ומרגשות ומהנשמה ומהכל, ובאמת מחברים את הכל ביחד. זה מדהים, באמת, אם יש לכם את האופציה, תעשו את הדבר הזה, כי לכולנו יושב בפנים משהו, לכולנו. וזה בעצם מה שגם לימור אומרת, וגם אני אגב אומרת, שאנחנו, תסכים איתי שאני כאילו גם אומרת שגם את בדעה הזאת, שלא צריך לפתח בנו תלות. זאת אומרת, בואו תלמדו את הכלים, 5 מפגשים, כן? קחו, תלמדו, תרכשו את הכלים, היא מלמדת אתכם, כן? איך להשתמש בהם בעצם, ואתם תהיו המאסטרים של החיים שלכם. משם, אם תרצו להגיע אליה, שוב, אין בעיה, זה רק כדי לעלות שלב. זה רק כדי ללמוד עוד דברים, כן? לעלות לשלב הבא. לא לפתח תלות, כן, אני נפגשת את השבוע הבא, יצדר לי את זה. לא. בואו ניקח אחריות על החיים שלנו, וזה אגב מה שאני עושה, מי שעדיין לא עושה את זה איתי. יודע שהשבועיים האחרונים אני לקחתי פאוז מהחמש בבוקר, כי זה גם חלק מהתהליך, מועדון החמש בבוקר, לקום בחמש בבוקר, מחמש עד שש, כי זה, בואו ניקח שליטה לבוקר שלנו, כי ברגע שאנחנו, זה מלמד אותנו פשוט, אומרים לי, מה, את קמה באמת בחמש בבוקר, השתגעת, את לא קורסת באמצע היום. חברים, תקשיבו, ברגע שאנחנו מלמדים את עצמנו דפוס מסוים, שהוא בחמש בבוקר לצורך העניין. אתם רואים, אני מראה לכם איך אני לא רק מדברת, אני מראה לכם הלכה למעשה איך אני קמה בחמש, איך אני עושה ספורט 20 דקות, הודיה 20 דקות, והצבת מטרות ויעדים ב-20 דקות הבאות. 20-20, אתם כבר מכירים את זה, נכון? ולמה? כי ברגע שאנחנו יוצרים דפוס, כן, בשעה הזאת, מ-5 עד 6, אנחנו לוקחים את הדפוס הזה לשארית היום שלנו, לשארית החיים שלנו, ואז אנחנו בעצם יכולים לייצר הצלחות נוספות בתחומים אחרים, כי אנחנו מלמדים את עצמנו שהכל אפשרי בעצם. נכון. לגמרי. כן? לגמרי. זה גם משאיר לך המון המון זמן בבוקר, ובאמת לכל הדברים. מדהים, זה ממלא אותך באנרגיה. אני רוצה להוסיף, למה? למה? אמרו לי, איפה את? למה לא ילד? כן, זה חלק מהתהליך. וכתבתי על זה היום בבוקר, כשאנחנו מתאמנים כושר גופני, אוקיי? ואנחנו עושות ספורט. אז למה אומרים יום כן, יום לא, לעשות יומיים הפסקה באמצע, או לתת איזה יומיים בשבוע לגוף לנוח, כדי לתת בעצם לשריר להיבנות, אוקיי? השריר נבנה. ותיכנסו, תראו, כתבתי על זה ממש היום בבוקר, ואותו דבר כאן. אני יותר מחודש, כן? קמתי בחמש בבוקר, והגיע שלב שהייתי צריכה רגע לעשות הפסקה, ולמה? בהפסקה הזאת מה ראיתי? התעוררתי, כן? במשך כל השבוע, השבוע וחצי האחרונים, כבדה. לא קמתי בחמש. כן, חלק מהתהליך, רציתי לבדוק. כי אני תמיד אומרת, אני לא מעבירה אליכם שום דבר לפני שאני בודקת אותו. אוקיי? וקמתי עייפה, כאבי ראש, שלא חוויתי הרבה זמן, חסרת אנרגיות, מין כבדות כזאת, לאורך כל היום. ומה זה אומר? מה? שאני לא מרגישה טוב? לא, זה פשוט אומר שככה הרגשתי כל הזמן לפני שהתחלתי את התהליך. פשוט הייתי רגילה למצב הזה של האנרגיה הזאת, של הכבדות הזאת, חשבתי שזה מצב רגיל. ובחודשיים האחרונים טעמתי מה זה לקבל בוסט של אנרגיה, להפריש חומרים כימיים טבעיים מהמוח, כן, כימי טבעי קצת, אבל זה חומרים כימיים שיורדים לנו מהמוח ברגע שאנחנו עושים ספורט על הבוקר, אוקיי? והאנרגיה הזאת וההיי הטבעי הזה, זה משהו שאני ממליצה לכולם לעשות את זה. באיזה שעה את הולכת לישון? כמעט קרה ב-5? תשמעי, אני לא הולכת לישון ב-9, יש לנו 4 ילדים בבית, אבל כן, אני צוחקים עליי שאני ישנה מוקדם, אבל נגיד הכי מאוחר שלי זה 11:30, יש גם ימים שאני ישן ב-12, ואז בשעון, את יודעת, הוא כותב לך עוד 4 שעות, כן, 4.5 שעות, אני כזה, מה? אבל כן, אני משתדלת לישון ב-10 נגיד, אוקיי? זה לא כזה קשה, זה בסדר. כי התמורה... אלה השעות גם הכי טובות לחלימה. נכון. ואנחנו ישנים יותר טוב בשעות האלה, ואנחנו חולמים הרבה יותר טוב בשעות האלה. נכון. ולמה
למה חמש? למה ספורט איך שאנחנו קמים? כי עדיין אין את כל ההפרעות של המחשבות התורדניות שאומרות לנו בעצם, נו, למה את צריכה את זה? איזה שטויות, איזה בלבול מוח. זה מה שעברתי בשבוע וחצי האחרונים. די, נו, כבר אף אחד לזבי, נו, עייפת אותם. לא, אני היום כתבתי לכם, די, יצאתי לחופש והבנתי, והיום אני מבינה עוד יותר למה להמשיך ולהגיש את זה אליכם ולמה בעצם לעשות את זה. ויקה, יש לך עוד משהו להוסיף? כן, בבקשה. אני רק רוצה להגיד לכם שאני רוצה לאחל לכם קודם כל סופש מדהים ושבוע טוב ושנה טובה, ואנחנו קצת בשנה ככה קשה. היא לא קשה, היא מאתגרת. כן, היא קצת כזה עולמית מאוד... שנה של הבנות, היא שנה של למידות. את יודעת מה אני רוצה להגיד על זה? להיכנס פנימה. כן, לא, אז אני רק רוצה להגיד שלא להתייאש, ובאמת שהכל קורה לטובה בסופו של דבר. והרי אנחנו לא יכולים לשנות את האירועים שקורים, אבל אנחנו יכולים לשנות את איך שאנחנו מגיבים אליהם. אז תגידו בחיוביות, פשוט באופטימיות. ואתם תראו שבאמת בסופו של דבר הכל קורה לטובה והכל קורה איך שצריך לקרות, אז לא להתייאש. נכון, אני חייבת להגיד משהו בנושא הזה, כי הרבה אומרים אנחנו נמצאים בתקופה קשה, בתקופה קשה. נכון, אני לא מתממת, בסדר? יש הרבה שאומרים, מעט, כן, זה. בסדר. אבל אתם חייבים להבין, איפה שאנחנו חושבים, שם אנחנו נהיה, כן? אם אנחנו נגיד כל הזמן, יואו, איזה תקופה קשה, איזה פחד, שזה לא יהיה אצלנו, אוקיי, שם אנחנו נהיה, זה יקרה לנו, זה יפגוש אותנו. נכון שזה קורה וזה נכון שזה עולמי, אבל אם אני, כן, יעשה שלום עולמי בעולמי שלי, אוקיי? ואני אדע לעשות טוב ולייצר מחשבות חיוביות, לא ללכת ולהגיד, אני חושב חיובי, כלום לא קיים, הכל בסדר. לא, להבין שמשהו קורה, כן? אבל כמו שהיא אמרה, הכל קורה לטובה. בדיוק. אנחנו הרי בדיעבד, אנחנו חכמים גדולים. על כל מקרה שקרה לנו פעם, אנחנו לא יכולים להגיד. כן, עכשיו אני מבין למה זה קרה. אז בואו לא נחכה לרגע שאחרי. בואו כבר ננסה להוציא את הטוב מכל דבר. רצית להגיד משהו? כן, ברגע שאנחנו מוצאים את השלום בתוך עצמנו, ואת החיבור עם עצמנו, אנחנו באמת נוכל לעשות את זה עם האחים שלנו, ואני חושבת שבאמת מדינת ישראל מתקדמת לאיחוד קסום ומדהים, שיקח לו קצת זמן, אבל הוא יגיע בסוף. אני אוהבת אתכם, אני מתרגשת מכל מה שעתיד לקרות לנו, ואני כאן באהבה עבור כל מי שזקוק. איזה כיף. אז לפני שנסיים, אני אגיד באמת תודה לשתי המדהימות האלה. לימור יואש מזוז, המאממת, רק נוגעים בה, היא עושה כזה בזז. וסימפלי ויקה, שזכיתי להכיר אותה, הנה עוד חברה התווספה לי, עוד נשמה שבחרה לפגוש אותי בנקודת הזמן הזאת. את מדהימה, ותודה באמת שנתת לי את הזכות שהגעת להתארח אצלי מכל מי שיכל לארח אותך, וזה כזה מדהים, וזה חיבור כזה נכון, וזאת רק ההתחלה, כמו שאומרים. תודה רבה לך על הבמה. שתותנת לנו את האופציה ככה לך. נכון, וכמו שאני מסיימת כל שידור לפני השיר, אני אגיד תודה רבה באמת לעוז מזרחי, הבעלים של הרדיו החברתי הראשון. עוז, אתה מדהים, ותודה על המקום הזה, ותודה על הזכות באמת להיות כאן לשדר ולהעביר את המסר. זה לא מובן מאליו, דואג כאן לכל הפרטים, מהקטנים עד הגדולים. פשוט מדהים להיות חלק מהדבר הזה. אני כל כך שמחה ומודה. על המקום הזה, זה לא מובן מאליו. לא מובן מאליו, ווין ווין ווין, איזה רדיו קסום, מלא באהבה. נכון, ממש ככה. אז ויקה, תספרי לנו מילה קטנה על השיר שאנחנו שמים עכשיו, השיר שלך, ואנחנו נסיים איתו. זה שיר שפשוט כתבתי מהראש מה שהרגשתי, זה שיר שקוראים לו I'm Trying, וזה בעצם שיר שמדבר על לנסות, וכמו שאת אמרת באמת, שהעולם שלך יהיה מושלם מבפנים, זה מה שאת משדרת וזה מה שקורה. וזה על זה בעצם השיר, על להפוך את עצמך ליותר טוב, ובאמת כל הזמן לנסות ולהשתפר, ובסופו של דבר השינוי הזה יגיע. אנחנו נעשה עוד דברים ביחד, ויקה, העברות הזה. כמו הלוגו של הילדות. סוחר. בואו נסיים עם השיר של ויקה המדהימה שלנו, ועם הקליפ המדהים שלה. חברים, שבת שלום, תודה שצפיתם, אני אוהבת אתכם, תודה לכם, תודה לרדיו החברתי הראשון, ותודה להשם שנותן לנו את כל הדבר הזה. אז יאללה, בואו נשמע אותך, ויקה. וואי, תיכולה להעביר אותי בקדימה. כן, אני אנסה, אבל אני לא מצליחה משום מלא דקות. I'm gonna call you back. אוקיי. איך עושים את זה? זה בסדר, זה מתחיל עכשיו. Trying to make it work.